בתרגיל הבא נרצה למצוא את הביטוי של הכוח במרחב. נתנו לנו כוח F שפועל לכיוון AB. הגודל של הכוח הזה שווה ל-100 קילו ניוטון. דרוש למצוא ביטוי וקטורי לכוח F, לדעת מה הגודל והכיוון שלו במרחב במערכת צירים קרטזית. אנחנו יודעים שהנקודה היא שווה 5 בכיוון X, 8 בכיוון Y ומינוס 3 בכיוון Z. הנקודה B שווה למינוס 2 בכיוון X, 7 בכיוון Y ו-6 בכיוון Z. כעת נרצה למצוא את הביטוי של הכוח על AB. נפתור, קודם כל נמצא את הכיוון של AB, אחר כך נלביש את הוקטור עליו. הוקטור יהיה שווה לכוח, לגודל שיש לנו, ה-100 קילו ניוטון, כפול הכיוון. ואז מצאנו ביטוי וקטורי לכוח F. אז איך נמצא את AB כובה? קודם כל נמצא את הוקטור AB, אחרי שמצאנו את הוקטור AB אנחנו נמצא את הגודל, ואז נמצא את הכיוון. וקטור AB שווה, כמו שאמרנו בהתחלה בוקטור הזזה, לראש פחות הזנב. אנחנו רואים שהראש פונה לנקודה B, והזנב זה הנקודה A. אז מינוס 2 בכיוון X פחות 5 בכיוון X של נקודה A שווה למינוס 7 בכיוון X. 7 ב-B מינוס 8 שווה למינוס 1, ו-6 מינוס מינוס 3 שווה ל-9 בכיוון Z. מכאן שיש לנו את הוקטור AB. לוקטור AB נמצא את הגודל שלו. AB אמרנו אנחנו משתמשים אך ורק במספרים, שווה לשורש מינוס 7 בריבוע ועוד מינוס 1 בריבוע ועוד 9 בריבוע. זה שווה לשורש 131. וכדי למצוא את AB כובע, את הכיוון, אנחנו נעשה וקטור לחלק לגודל שלו, על פי הגדרה. אז בכיוון X זה מינוס 7 לחלק לשורש 131, שזה 11.44. בכיוון Y זה מינוס 1 כפול שורש 130, לחלק לשורש 131, ובכיוון Z זה 9 לחלק לשורש 131. זה הכיוון של הוקטור AB. הוא פונה למינוס 7 לחלק ל-11.44 ב-X, מינוס 1 לחלק ל-11.44 ב-Y, ועוד 9 לחלק ל-11.44 ב-K. ואם נרצה נפשט, יש לנו את המספרים האלו. כעת נמצא את הוקטור, פשוט נכפיל את המספר הזה ב-100. 100 כפול 0.61 שווה ל-6.1. 100 כפול מינוס 0.087 שווה למינוס 8.7, סליחה זה מינוס 61. ו-100 כפול 0.78 שווה ל-78, כל אחד לכיוון שלו. מצאנו ביטוי לכוח F שנמצא במרחב.